שבת שלום. שבת שלום. שאלתי אותך שאלה. למה הזמנתי את משפחת בנאים? בשביל לקלקל את כל השבת? אוי, אבא, אני רוצה כסף. אתה תתחיל לך שלשום מאה לילות. אוי, שלשום זה, אבא. יש לה מכנסיים. ואיפה המכנסיים? הנה, אני לא אשת אותם. וויק. ככה קרואים קנית אותם? ככה זה עכשיו במודה. קרא אותם בעצמה. ויפתח השם את פיעתו. ואיפה המכנסיים הישנים שלך? הם כבר לא טובים. למה? הם קרואים. הם קרואים. ואת הלכת קנית מכנסיים חדשים גם בשביל לקרוא אותם, אה? חנניה, חנניה, צריך לקרוא למגין דוד אדום. חנניה, צריך לקרוא למגין דוד אדום. אמרתי לך לא לפתח. מטבע, מטבע שלי, הכל הוא הכניס לפה! ככה נשים את הכסף, באמת כזה קטן כסף ביד? זה שום דבר, אני תכף חוזרת! אני נתן לו, הוא לוקח לי פה, זה נתן! חנניה, אני לא מבין אותך, אה? אל תדאגי, הלירה תצא החוצה! אני לא דואגת ללירה! מה לירה? תרגיל, הכל בסדר, אל תדאגי. מה זה, היא עושה? מה זה, מה הבאת לו? זה שמן! שמן? שמן! מה קשור שמן? כמו שזה נכנס? ככה זה יישא. כמו אש שבלח את הג'ולה. את הג'ולה. אני לא מבין אותך. ככה אתה מבזר את הכסף שלך על השולחן? כן, לילה שלמה אישרת את גרות על השולחן. שיר, שיר. איזה נגמור יאונה, עוד לא בא. עוד לא בא. לא, לא, לא. לא, זה לא יכול להיות. לא, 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 לא. ככה זה, ככה זה. יום השני, שבת וינפש. אבל אצלי, איפה? אצלי זה סדום ועמורה. ומעל הכל, באשתי הנחמדה. הזמינה לה את האורחים הקבועים שלה, כמו למשל, ישראל בנאים, רוזה בנאים, הרצל בנאים. טוב, תשאלו אותה, את מי עוד הזמינה בשביל לעשות לי לא נעים? את החבר שלי. יופי. ואת ממתי יש לך חבר? יש לי. מי זה? מיקי מאוס, הבן של דוד מהמאפייה? לא, אבא, איתו כבר סיימת, יש לי חדש. יש לך חדש? מחליפים חברים כמו שאחד מחליף בולים. ואת הבול החדש כבר הזמנת אותו לשבת. אני הזמנתי. היא הזמינה. טוב, תשאלו את כבודם, מי עוד ברשימת המוזמנים? מי בפנים? שמשונה. שמשונה? טוב, תגמרי מהר ותצאי כבר. אני כבר יוצא. עוד לא יוצא. מי שם? הילד עשה? לא עשה. עוד לא. לא, את מתי יעשה? יעשה. מי בפנים? לפני יום הגיע, אני עשמת מוכן. מה אתה מתקן שנהריים השירותים? צריך לגמור, מה שבת? אז תלך למרפסת. לא טוב החזה! למה? יש רוח! אבל יש עוד אנשים בבית, לא? כן, חייב לחזה, אבל לא קרה לי! אין
לא, שמשונה, את גוברת. זה לא שמשונה. אז מי זה? זה אני. מי זה אתה? חנניה. חנניה? מה אתה עושה? מה אני, אני משחק גובולי, מה אני יכול לעשות? מתקלח, יחד עם אחותך שמשונה? לא, שגעת, אני לבד. אה, לבד, טוב, טוב, תגמור מהר, יש עוד אנשים בבית, לא? בסדר, אני לא יודעת. מה, עוד לא התקלחת? הילד עשה? עוד לא עשה, יעשה, יעשה. אז מתי יעשה? יעשה. מי יעשה, לא יעשה, מה? נו, עשה כבר? לא, לא עשה. אל תדאגי, תיכנסי להתקלח, הוא יעשה, אל תדאגי. כולם בין הרגליים שלי, כולם! הו, מה הולך פה? מה? מה?